טוב, שלום לכולם. שאלה ששלחו לי מ-2017, מועד ספרינג, אוקיי? מועד א', שאלה מספר 13. עכשיו, השאלה הזאת היא שאלה שהיא די פשוטה בגלים, אבל קיבלתי של גלים ספציפית מיתר, אבל קיבלתי הרבה שאלות לגבי איך כל הדבר הזה של מיתר עובד, אז אמרתי נחדד וניכנס לכמה דקויות, אז בואו נתחיל. אז יש לנו מיתר, והמיתר קשור בנקודה הזאת, פה, ובנקודה הזאת פה, אוקיי? כאן זה המיתר, האורך שלו זה L, אורך. מה עוד נתון? נתון המשגל הסגולי שלו, משגל סגולי, שיהיה מיו. ונתונה המתיחות, T, מתיחות. עכשיו, כדי לא להתבלבל עם זמן מחזור, אני אוהב לעשות כאן T0, בסדר? זה מה שנתון ושואלים, באיזו, בוא נעשה את זה בצבע אחר, כי זו השאלה, באיזו, תדירות, תונד, המיתר. ובנוסף, הנה, F שווה סימן שאלה. עכשיו, בנוסף לכל הנתונים האלה, גם נתון לנו ציור. ושיש מיתר ויש ציור, אתם מאוד אוהבים את זה, עוד מעט נבין למה. אז הציור שיש הוא כזה, רואים שברגע מסוים, רואים שהמיתר נראה ככה. אוקיי? בסדר? אתם רואים את זה? אני אוהב לסמן לי שמדובר במיתרים את זה כ-Y, בסדר? הגובה של כל נקודה, X במיתר, בסדר? אתם רואים את הדבר הזה? בואו נעשה להם כזה, חץ כזה, וככה אני יכול לתאר איך המיתר נראה במרחב, ואיזה גובה הוא בכל נקודה X. בסדר גמור. לפני שאנחנו נתחיל לפתור את השאלה הזאת, שלדעתי שאלה מאוד מאוד פשוטה, רציתי להרחיב טיפה, להגיד על מה שהיה לכם בהרצאה, שיש לי מיתר, נגיד סתם מיתר, אוקיי? ואני פורט עליו, נתתי לו מכה, אוקיי? אז המכה הזאת מתחילה להתפשט. אחד בורח לכאן, אחד בורח לפה, הגיוני. אז הדבר הזה זה גל, אוקיי? זה גל, y שווה y0, אמפליטודה, סינוס של kx מינוס אומגה t. למה מינוס? הוא הולך ימינה. ימינה. בסדר? עכשיו, יש פה עוד הפרעה שנע שמאלה. איך היא נראית? היא נראית אותו דבר. y שווה y0, סינוס kx פלוס אומגה t. בסדר? עכשיו, הדברים האלה הולכים לפגוע בדפנות, שלא יכולות לזוז, נכון? ואז להיפגש שוב ולחזור. אז מה אני מצפה שיופיע בתוך הגל הזה, בתוך המיתר הזה, סליחה? מצפה שיופיע סופר פוזיציה שלהם. אז באמת y של x ו-t, בוא נעשה פה right, ימינה, וכאן left, אז אני מצפה שהכללי, total, איך הוא יראה? הוא רואה כמו סכימה שלהם, וכשאני אסחר אותם אני מקבל משהו מאוד מאוד מעניין. מקבל שתי y0, שימו לב, סינוס, כאן אני מדגיש את זה, סינוס מה? k של x, רק x, כפול קוסינוס של, אני מדגיש את זה, אומגה t. מה קיבלתי פה? קיבלתי פה הפרדה בין המרחב לבין הזמן, אוקיי? כלומר, זה הדבר הזה מתאר איך המיתר משתנה בזמן. ומה הדבר הזה? הדבר הזה הוא כאילו מתאר לי אמפליטודה. אמפליטודה משתנה במקום. כלומר, לכל x יש אמפליטודה משלו. למשל, אתם רואים את המיתר כאן, ברגע נתון הוא ככה, אנחנו יודעים שגל עומד, הוא פשוט אחרי זה, הוא ינוע למצב הזה, נכון? הנה, זה מצב אחר. הוא בעצם יחליף בין המצבים האלה. מה קורה? למשל, ה-X הזה, תסתכלו, יש לו אמפליטודה מאוד מאוד גבוהה. זה איפה שהסינוס הזה מקבל מקסימום, אוקיי? לעומת זאת כאן, מה קורה ב-X הזה? זה 0. לא משנה מה קורה בזמן, תמיד האמפליטודה שלו תהיה 0. אז זה מה שמאפיין גלים עומדים, אוקיי? הם תומדים, אבל כל אחד מהם יש לו אמפליטודה משלו, אוקיי? גלים עומדים, לגלים עומדים, לכל נקודה במרחב יש אמפליטודה משלה.
עכשיו יש שתי נקודות שמעניינות אותנו, אוקיי? יש את ה-Nodes ואת ה-Anti-Nodes. איך אני זוכר מי זה מי? Node זה לעשות לא עם הראש, אוקיי? נכון? אז כשאני שואל את ה-Node האם אתה זז, הוא עושה, אני לא זז. ככה אני זוכר מה זה Node, אוקיי? עכשיו מי שכן מעניין, בוא נעשה זה M גדולה. מי שכן מעניינים אותנו, יותר מה-Nodes, זה ה-Anti-Node, זה שהוא הפוך ל-Node. הוא בטח שהוא זז, שזה הנקודות מקסימה. בסדר? יש? עכשיו, הקשר בין ה-Nodes ל-Anti-Nodes הוא תמיד אותו דבר. זה Anti-Nodes, Anti-Nodes, שזה N, שווה ל-Nodes, אוקיי? Nodes, פחות אחד. בסדר? זה תמיד ככה. למה? כי בין שתי Nodes יהיה לנו מקסימה אחד. בין שתי נאות, מקסימה אחת, אז תמיד הם יקיימו את הקשר הזה, אוקיי? עכשיו אנחנו יכולים לפתור את השאלה אחרי שסגרנו איזשהו רקע והקדמה לנושא. אז תכלס, השאלה היא די straight forward ודי קלה. יש כמה נוסחאות בסיסיות שמדברים על מיתרים, אוקיי? אז שואלים מה התדירות, אוקיי? אז אני מכיר נוסחה עם תדירות, שזה המשוואה של גלים, V שווה F למדה. שאלו אותי מה התדירות? בואו נחלץ את F, בסדר? אז F שלי למה הוא שווה? הוא שווה לזה חלקי זה, למדה, V חלקי למדה. עכשיו כאן, שני דברים שאתם חייבים שיהיה לכם בנוסחאות. שתי נוסחאות מאוד מאוד חשובות. הנוסחה הראשונה היא נוסחה שאומרת מה הלמדה המותרת. הקדשנו לזה המון המון זמן בתרגול. הלמדות שמותרות במיתר זה שתי L חלקי N, וזה נובע מהפיתוח המתמטי שראיתם בהרצאה. מה זאת אומרת? אני מתחיל מאיזשהו תנאי התחלה, אוקיי? תנאי שפה יותר נכון, שפה זה במרחב, לא בזמן. תנאי שפה שאסור למיתר לזוז כאן וכאן. ולאט לאט אני מחריף את זה, אומר לו, אסור לך גם פה, אסור לך גם פה, אסור לך גם פה. ואז אנחנו מקבלים ביטוי ללמדות, אוקיי? אלה הלמדות המותרות, נוסחה שאתם חייבים לדעת. למדה שווה שתי L פעמיים אורך המיתר חלקי N, ש-N זה anti-nodes, זה כמה מקסימום יש לי. הנוסחה השנייה שאתם צריכים לדעת, זה הנוסחה ל-V, אוקיי? V שלנו שווה לשורש המתיחות בחוט חלקי צפיפות המטען, צפיפות המסה בחוט. בסדר? משקל סגולי. יש? T חלקי מיו. זהו חבר'ה, השאלה פתורה. T 0, נתון. מיו, נתון. L, נתון. מה לא נתון פה? מה הטריק בשאלה? זה לדעת כמה אנטי-נאוד יש. אז אני הולך לציור, ואני סופר כמה נקודות, אוקיי, של מקסימום, אוקיי, יש לי בציור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ארבע מקסימום, האנטי-נאוד שלי זה ארבע. אז כאן זה ארבע. וזה כל הקטע בשאלה, אוקיי? אז איזה תדר תכלס אני זז בו? אני בינינו אני זז בתדר ארבע. אני יודע את זה. וכאן זה 4, יש לכם את כל הנתונים, ומפה אתם מגיעים לתשובה הסופית, שהיא למה זה שווה? זה שווה לשתי, 2 חלקי L שורש T0 מיו 0. איך אפשר לסבך את זה קצת יותר? לא הייתי אומר לסבך כי זה עדיין די פשוט, אבל תסתכלו כאן, אתם רואים את מיו? לפעמים לא נותנים את מיו, אבל את מיו אתם יכולים לחלץ אם יש לכם את המסה. אוקיי? אם יש לכם, אנחנו יודעים שמיו שווה M, חלקי L. אם יש התפלגות משקל אחידה, זה פשוט החלוקה הזאת. אז זו דרך לסבך את התרגיל טיפה יותר. זהו חבר'ה, השאלות האלה חוזרות כל הזמן בבחינות, כל הזמן. אם יש ציור או אין ציור, או אומרים לכם כמה מקסימום יש, מיד לשלוף את הסיפור של מה האנטי-נוד שלכם, בשביל המשוואות. להבין שככה נראית משוואה של גל עומד. יש פה הפרדה מדויקת בין המרחב לבין הזמן. הזמן מראה איך המיתר תונד, וכאן האמפליטודה הזאת היא יחסית למיקום. בכל מקום יש אמפליטודה אחרת. כאן אין אמפליטודה בכלל. כאן הוא הולך לרוץ המון, אבל פה הוא יהיה משהו בין לבין. אתם רואים? מצוין חבר'ה? תשלחו לי פתרונות שלכם, פותרים שאלות. זה מאוד מאוד יעזור לנו עם מאגר השאלות שלנו. יאללה חבר'ה, בהצלחה.